מה כל חברים, וכאן עומרי, והיום אני אעשה חלק 2 של פתיחת תיבות ולהשיג את כל השחקנים. אם אתם לא זוכרים, בפרק הקודם השגתי את מג, צ'סטר וקרול, ולפני שהתחלתי ככה את הסרטון פתחתי תיבה ויצא לי ספייק. אז אני אומר, יאללה, בואו נתחיל. בואו נראה מה יצא לי מהאגדי. 1000 מטבעות, ברור. בואו נראה מה יצא לי מפה. אני אקווה שמשהו טוב. 10, זה שום שחקן. כן, גם פה לשם שיחקתי והשגתי את ספייק. לא עושה לי את הסרטון. טוב, אבל שמתי חלק 2 אז. אני רק אומר לך מראש, הסרטון הזה עומד להיות קצר. די קצר. של איזה 10 דקות, אוקיי? קורנל ראפ. קורנל ראפס. ראפס הוא טוב. אני אישית מאוד אוהב אותו. 12 שחקנים. לארי ולורי ולולה. לא כזה אוהב את לולה. באמת. 10, לא קיבלתי כלום. ומה אני אגיד לכם? אני לא באמת יודע מה יש לי, איזה דברים טובים יש לי לקבל. כאילו, איזה דברים טובים? אין לי. אז אני אומר בוא נפתח תיבות. ראי, למה עשיתי פה סרטון? ורציתי להגיד לכם, יש ילד שמשחק בורסרס, קוראים לו יאיר בורסטיין, והוא הרבה יותר טוב ממני. הוא כאילו ב40,000 גביעים, ואני רק בעוד מעט 17,000. הוא פשוט מטורף, אוקיי? מטורף. זה מה שיש להגיד. יאיר בורסטיין מטורף. אז עכשיו בואו נחזור לנושא הסרטון. אז טוב, אני לא יודע מה להגיד. 11. בל. גם בל לא כזה טובה. ועוד מעט אני אראה לכם איזה שחקנים הכי טובים לשחק איתם בהכל אולטים. ויאללה, עכשיו בואו אני אראה לכם. קודם כל, אם אתם רוצים לשחק הכל אולטים, אתם הולכים לפה, לוחצים על קרב ידידותי, נכנסים לזה, עושים פה, ואז אני יכול לעשות ככה. כן, אני רוצה בסולו, ואני לא רוצה עם קרואו. אני אקח אני חושב נראה לי שפאנג יהיה מטורף. יאללה, בחרתי את פאנג. אני באמת חושב שפאנג מטורף. כאילו, איזה סיבה יש לחשוב שהוא לא מטורף? אז השחקן הראשון שטוב להכל אולטים זה בעצם פאנג. למה פאנג? כי שיש לו אולטי אינסופי, הוא פשוט מטורף. אפילו שהרגו אותי. השחקן השני זה סלי. ונראה לי שאתם יכולים כבר להבין מההתחלה למה היא כל כך מטורפת. עכשיו אתם כבר תוכלו לראות ולהבין למה בדיוק. כי היא תקרא כל שחקן שרק יעבור דרכה. מטורף. תראו את זה. אני סובר פה קירות.
אני גם יכול לעצור ככה לפרנק את האולטי עם פרנק נגדי. זה בכלל מטורף. ואני יכול להרחיק מפה אנשים. הנה. השחקן השני זה באבל. ואתם באמת גם יכולים להבין באמת למה. טוב, יאללה. היא באמת מטורפת. אני בטוח שגם תבינו למה. בום. אתם מבינים עכשיו למה? בגלל זה. טוב, אז אתם יכולים להבין למה עכשיו. אבל השחקן הבא הוא מורטיס. מורטיס, אתם יכולים להגיד לי, אבל מה, מורטיס, האולטיס לא בדיוק כמו של באבל. אבל יש בו משהו די שונה. כאילו, האולטיס שלו יכול לעבור דרך הקירות. של באבל לא יכול. אתם מבינים? אז יאללה. הנה, תראו, בום. כאילו, תראו את הדבר המטורף הזה. הוא בין השחקנים המטורפים שאני יכול להגיד לכם לכל אולטים. וסיימתי את המשחק. טוב, נפתח ככה דרופ אגדי אחרון לסרטון ותיבת אומגה. שדרוג לרוזה. רוזה ליל כל הבראולרים. אבל לא נגיד שזה משהו רע, אני אוהב סקינים. 3, 2, 1, 10. יאללה, אני באמת עכשיו אפתח אחת האחרונה לסרטון. 10. טוב, לא נורא. באמת שזה לא נורא. טוב, ביי.